יאללה. אני נכנס. ימינה, ימינה, תתחיל ימינה, תתחיל ימינה. יופי. עבר אליך. כן, אני רואה. אוקיי? הוא יורד עליך, תסגור לו, יופי. ירד. תמשיך, תמשיך. איבדתי קשר עין. הנה הוא. איפה אני? הוא רחוק, בסדר? הוא עלה קצת חזרה למעט, כן. תמשיך אחריו, לרגוע. תמשיך אחריו, עדין. אני איבדתי אותו עכשיו, אני רואה אותו. הוא בעדן מולי. מעולה. תמשיך, תסגור לו. אני מצטרף. אני מבחינתי פותח מעבר פה. לא, לא, אל תפתח. הוא אחריי, תקשיב, תבוא לעבור לי, אנחנו בתוך הפנייה שלך. אני בא. אוקיי? תיכנס. אני רואה את זה, אני עליו. אנחנו בתוך הפנייה שלך, תיכנס. אוו. תיכנס אליו, תיכנס אליו, תפיל אותו. איי, איי. הפלת? פגעתי, לא הפלתי. יאללה. איך לא פגעתי פה? יש הסבר איך לא פגעתי? אתה מתעסק עם אש. אתה בקרקע? לא. הייתי צריך לפתוח מעברים כדי להיחלץ בקרקע הזאת. בסדר, תמשיך. אוקיי, תמשיך. תמשיך, תמשיך אחריו, תמשיך אחריו. אני אחריו. הוא הפך אליי, אתה רואה? כן. הוא הפך אליי, תמשיך, תמשיך. אני אחריו. אוקיי, עברתי נעילה אליו. תמשיך ביתרון, אני צובר מהירות בינתיים קצת. בסדר? או-או. משחקים הקבועים שאני פחות אוהב. אוי, התרחקת ממני. כן, אתה רוצה לבוא לעזור? קצת. אני בא, אני בא. אתה מצליח להפיל אותו או משהו? פגעתי, נפל. אני רואה שם. וואו, התרגש לו. פשוט נכנס בי. חתכתי לו את האף. חתכתי לו את האף.